תחודשנה הסדנאות האלה שמלמדות את השופטים? אגב, זה לא סדנאות של זה, זה סדנאות, אגב, זה גם שם על הכסף, זה סדנאות שהסבירו מה המשמעות כשאדם לא מיוצג עומד, למה הוא רועד, למה הרבה פעמים הוא ישנה גרסאות כי הוא לא משוכנע, מה המשמעות, למה עוני זה דבר כזה משתק, שכשאתה עומד מול סמכות אתה רועד אם אין לך ייצוג, ואז לא יהיו שופטים שיגידו דברי איוולת, כמו כשאותה מישהי מזיזה את הידיים כי היא בלחץ ואין מישהו שמסייע לה, לא יגידו לה עם תפיחה על הזה, כאן זה לא שוק ואת תלמדי להתחנך. כי כששופט עושה את זה, ואגב זה שופטים מלמעלה עד למטה, שלא תתבלבלו, זה לא רק למטה, שופט עושה את זה, אז כל המחסומים הכלכליים שאנחנו נסיר, כל הכסף שיהיה לא שווה כלום, כי כשהוא נכנס לשערי, באותו רגע בית המשפט הופך להיות האויב, ואני לא יודע מאיפה הנתונים שלך, שחר, על זה שעוד הרשות השופטת יש בה אמון, אני רואה גם ביום יום, וגם בסקר הזה, שזה נחת לא נחיתה, אלא אנחנו כבר בשלב ההתרסקות, והמטוס מבחינתי כבר מעשן לגמרי. ברור, בוא ניתן לשופט גל להגיב. בבקשה, שחר. בבקשה, שופט גל. אני שואלת, האם תחודשנה אותן סדנאות? זה לא מדובר בסדנאות, היה כאן הדרכות או דיון שנעשה בשעתו. לא, אתה מדבר על לורד וולף ואנחנו מדברים על שחר ולנר. כן, פה זה בהתנדבות, יחודש או לא יחודש? ופה זה היה בהתנדבות. צריך לבחון את הנושא, אני לא מכיר אותו עד כדי כך לומר שתהיינה הדרכות ברמה כזו או ברמה אחרת. אם יובל חושב שזה דבר שיכול לקדם, תשלח לנו הצעה מפורטת. אבל זה קיים, הלוא זה היה בשנה הקודמת. אנחנו התחלנו את זה עם כבוד השופט יורם דנציגר, אמרנו נתחיל מבית המשפט העליון, התקשרנו, אמרנו אתה מוכן לקבל אותנו, הוא והיועצים המשפטיים והעוזרים המשפטיים והאדמיניסטרטיביים, הגענו פעם ראשונה, אמרנו זהו, זה יגיע מלמעלה, עכשיו אנחנו רק צריכים לעבור בית משפט. אני לא אשאל אותך כמה שופטים עליונים ישבו בהדרכה. אתה יודע מה? עזוב רגע את ההדרכה, דבר ראשון יורם היה שם, דבר שני זה היה חלק מההתחלה של העניין, וגם הצוות האדמיניסטרטיבי מאוד חשוב שיבין את זה, למרות שאין לו אינטרס לעשות את זה. אבל בבתי המשפט בארץ הלכנו, חיטטנו רגליים למקומות נידחים לחלוטין, לא ידעו מה זה. ואני רוצה להגיד לכם, אנשים, שופטים וצוות אדמיניסטריבי התחילו לשלוח הפניות ותיקים אלינו, והשופטת גיירסטלי חלוצה בזה, בתחילת הדרך, היינו מקבלים כל הזמן תפסים, הפונה הזה וזה תיק וזה, תפנה אליו, אבל זה כלום, למה עצרו את זה? מה הבעיה לעשות את זה? זה גם תקציב. יפה, אני אוספת פה רגע את הפירות, אנחנו מתחילים לסכם. יש הצעת חוק שיושבת משנת 2002, ניסח אותה המשנה ליועמ"ש, פרץ סגל, אני חושב שגבי עלי ישב בוועדה, הצעה שבתכלס העתיקה את ה-Access to Justice Act, אפילו גם שחר ישב, היית אז פחות צדיק. וכשישבנו אז, אבל עשינו גם מעשים טובים אז, וכל מה שצריך עכשיו זה לקחת את ההצעה הזאת, כמובן לקמת אותה לתקציבים ולהריץ את זה. הבעיה היא שבקונסטלציה הנוכחית, התחושה שלי שזה לא מספיק מעניין את מי שכן יש לו. אבל רגע יובל, יש פה הצעה שהיא יותר ארצית כרגע, ששחר מציע שוב. זמן השתיקה שלי עבר, אני כבר יכולה להגיד. בבקשה. אני מאוד מתאפקת. סיוע משפטי ממלכתי, אני לא מאמין, לא יכול להיות. אז זהו, אז בדיוק מה שנראה לי שיש פה איזשהו בלבול, לא רק בין הרשויות, אלא גם בנושאים. סיימנו את נושא התקציב, עכשיו מדברים על המודעות, לפי מה שאני מבינה, על המודעות של השופטים, ושאתה מדבר גם על הצוות האדמיניסטרטיבי לקיומו של הסיוע המשפטי. אז קודם רציתי לומר ששלט לדעתי לא יעזור. אני חושבת שגם עורכי דין וגם הדיוטות שבאים לבתי המשפט לא מקפידים לקרוא את השלטים, וגם אני חושבת שהשורה הזאת, אם יוסיפו אותה, לא יוסיפו אותה להזמנות לדין, לא תעלה ולא תוריד. סליחה שאני מתפרץ, כי אני לא עושה את זה בדיונים, את יודעת. אסור להפריע לבית המשפט. כן, אבל באמת בעידודו של השופט גל, אנחנו עשינו שלט כזה, של שכר מצווה. ועשרות רבות בכל בית... שכר מצווה אתה מדבר... כי הסיוע המשפטי הממלכתי זה תקציב, וצריך אישור וכו' וכו'. אז ביקשנו אישור לשים שלטים כאלה במסדרונות בתי המשפט, וזה עובד. אבל ככל שיהיה יותר שלטים, ויהיה סיוע משפטי, כשכר מצווה בסופו של דבר הוא מפניע לסיוע משפטי. אז שוב אנחנו לדעתי מערבבים בין שני דברים. אני חושבת, אני לא מאמינה, אתה אומר שכן יכול להיות, אני לא מאמינה ששלטים זה מה שיפתור. אני כן חושבת שצריכה להיות מודעות, ואני חושבת שצריכה להיות מודעות לשופטים להפנות, ואני לא בטוחה שיש מודעות, זה אני רוצה לומר,
אבל גם לא לשכר מצווה וגם לא לסיוע המשפטי. אני לא מאמינה שיש מספיק מודעות, אבל בעניין הזה אני חושבת שהתפקיד שלכם באמת להביא את זה לידיעת השופטים. אתה אומר לגבי שכר מצווה, לא לגבי הסיוע המשפטי. והמנהל יידע את השופטים, המנהל יידע את השופטים בשתי התוכניות. אני חושבת שאת הפרטים, את העיקרון, את הדרך שזה עובד, וגם את היעילות של התהליך, כי כאן אני נמנעת מלמתוח ביקורת, כי אני חושבת שהאירוע הזה והתוכנית הזאת היא תוכנית מצוינת. אני חושבת אבל שאנשים גם מתייאשים בדרך הרבה פעמים. ברור. אנשים מתייאשים בדרך. אני עוצרת אותך, סליחה. אני כן רוצה לנסות, משום שאנחנו באמת צריכים להתחיל לסיים. לצערי אין לנו זמן לשאלות, אלא אם יש למישהו משהו נורא בוער. אבל אני כן רוצה לנסות לאסוף את ההבטחות או את הפירות מהדיון הזה. יש לנו כבר הבטחה לתקציב הבא, נכון? רוני ברון התחייב. אני שוב לוחצת קצת השופט גל, בבקשה. בנושא אותן הדרכות, כן או לא? רק תשובה. תחודשנו אותן הדרכות בלי קשר לחוק, מה שהציע שחר, מה שנעשה בהתנדבות, הסבר? אני יכול להגיד כן, ואולי אפילו אחר כך ימחאו כפיים. אני חושב שצריך לעשות זה יותר רציני. זה לא תשובה רק בשביל לעשות דביל לתשובה. לא, כדי להתחייב. אנחנו מוכנים לבחון ברצינות כל פנייה שהייתה מצד לשכת עורכי הדין, או שכר מצווה, או גורמים אחרים, שהיה בה איזשהו היגיון, נענתה בחיוב. אז ראיתם, כשפנו לשים שלטים, הסכמנו. כשפנו להפיץ את החומר, עורך דין תוסיה כהן פנה, הסכמנו. שחר ולנר ועורך דין תוסיה כהן ביקשו לעבור בין השופטים. ברוב המקרים אנחנו לא מסכימים, בפעם הזו הסכמנו. נדיר מאוד שאנחנו מסכימים שגורמים חיצוניים יבואו לשבת עם שופטים בנושאים כלשהם. הסכמנו. אם יובל יעביר אלינו חומר ואנחנו נראה בו משהו רציני, אז נעביר את זה למכון להשתלמות שופטים. לא נעשה מזה חלטורה, אבל אני מבטיח שאנחנו נותנים את מירב תשומת הלב לנושא הנגישות לבית המשפט בכלל, ובנושא של הייצוג גם כן. זה לא הנושא היחידי אגב, יש נושאים רבים של נגישות שגם עליהם אנחנו נותנים את הדעת, וגם את הנושא הזה לא נזניח. המילה מבטיח נאמרה, אני נאלצת בזה להסתפק. יפה. בבקשה. דיברו פה בעיקר על תקציבים ואף אחד לא נגע בנושא של מזכירויות. אני פונה פה גם לכבוד השופט גל, אני חושב שאולי צריך לעשות איזשהו נוהל שנשיאי בתי המשפט ירדו פעם בשבוע למזכירות, תראו מה קורה שם, כי המזכירויות זה אחד הדברים שפוגעים בנגישות. במחוזית תקווה זה כל יום. אני חייב להגיד שזה באמת מנהלת שם ליד רמה, אבל בבתי משפט אחרים צריך בעיקר, אני רוצה לצאת דוגמה, בבית הדין האזורי לעבודה, תביעה של 30,000 שקל, זמן המדד שלו הוא 3 שנים. אם אני לא אשלם לעוזרת בית שלי, והיא תתבע אותי 30,000 שקל, 3 שנים עד שהיא תקבל פסק דין, ובבית המשפט המחוזי פתח תקווה בשנתיים אתה תקבל פסק דין על תביעה של 3 מיליון שקל. רק לשם הפרופורציה, זה לא מתקבל על הדעת שתביעות על סכומים קטנים נשקעים כל כך הרבה, ומעבר לזה לא צריך רק כסף כדי להוריד את החסמים. צריך לקבוע נעלי עבודה מסודרים, שלא יהיה 10 גדמים בכל תיק של 50 או 100,000 שקל.